עכשיו אנחנו עוברים לדוברת השנייה, אורלי בר-לב, עיתונאית עצמאית שעוסקת בנושאי דמוקרטיה, שחיתות שלטונית וקשרי הון שלטון, ופועלת למען הציבור ובמימון הציבור ללא השפעת אינטרסים זרים. כך היא מגדירה את עצמה. אז קצת על אורלי בר-לב. התחילה את הקריירה בתור כתבת חדשות ברשת ב' של כל ישראל, כולל סיקור בבחירות 1999. אחר כך הייתה עורכת בדסק החדשות של הארץ. אולי נפגשת עם אלוף בן, אני לא יודע, אני משער שאולי כן. מ-2011 היא עיתונאית עצמאית ואקטיביסטית סביב נושאי צדק חברתי וקשרי הון שלטון. אני אזכיר כמה מהדברים שהיא עסקה בהם. נושא הגז הטבעי ומתווה הגז. הייתה פרשנית בלילה כלכלי בערוץ 10. סיקור ותיעוד בשידורים חיים של המחאה נגד השחיתות השלטונית, שהחלה בהפגנות סמוך לבית היועץ המשפטי לממשלה בפתח תקווה. מנחה ברשת, ערוץ 13, את התוכנית הרשת החברתית. מ-2018 משדרת מהדורת חדשות שבועית אלטרנטיבית בשידור חי בפייסבוק, בשם מבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. המהדורה נותנת פרשנות עומק לאירועי השבוע. בשנתיים האחרונות מתעדת ומסקרת את הפגנות מחאת בלפור בשידורים חיים רציפים, בשידורים בפייסבוק. מעבירה דיווחים חיים מדיונים בבגץ, באמצעות לייב טוויט, אני לא יודע מה זה, אבל אני מבין שזה החלק הלייב של טוויטר, כן? ולייב בלוגינג, עוד משהו כזה, אני מתנצל, אני עדיין, אלוף בן אגב, אני עדיין עם העיתונות הכתובה, רק שתדע, כן? אז יש עוד כאלה. ולאחרונה מסקרת את משפט נתניהו, שוב בלייב טוויט ובפייסבוק, וזה קיצור של כל הפעילויות, יש לי כאן רשימה הרבה יותר מפורטת, והנושא שבו תתמקד אורלי בר-לב, הכותרת היא התקשורת הישראלית שנמצאת כיום בשפל שלא זכור כמות. בבקשה, הבמה שלך. תודה רבה. אני רק אגיד שאלוף בן ואני הבנו לאחרונה שככל הנראה כשהוא היה הכתב המדיני, אני ערכתי את הידיעות שלו כשהייתי בדסק הלילה. תודה רבה ותודה על על ההזמנה להיות חלק מהפורום הנכבד הזה ולדון בנושא הזה. אני רוצה באמת לפתוח במילים האחרונות שלך שהתקשורת נמצאת בשפל חסר תקדים לדעתי בישראל, ואם הכותרת היא חופש העיתונות, אז אני רוצה לבוא ולהגיד שחופש העיתונות בישראל נמצא במצב קשה, אבל זה מתעתע, כי יש אנשים שחושבים שהכל כאילו בסדר, כי יש עיתונים שיוצאים, ויש עיתונאים, ויש מהדורות, וזה נראה כאילו בסדר, אבל אני רוצה לנסות להסיר איזשהו מסך, ולומר שהעיתונות בכלל בישראל נמצאת היום במצב קשה. אני כבר מראש שמה כוכבית, יש איים של עיתונות אמיתית, יש עיתונאים אמיתיים בכלי תקשורת שיש בהם חולשה גדולה, ויש כלי תקשורת שעושים עיתונות אמיתית, הארץ הוא אחד מהם, אבל אני רוצה שנדבר עם פוקוס יותר לטלוויזיה, יותר למוצר העיתונאי שמקבלים הצופים בטלוויזיה וגם קצת רדיו. קודם כל נתחיל בזה שהצופים היום בישראל, אם הם צופים במהדורות החדשות המסחריות 12-13 בעיקר, הם מקבלים מוצר שהוא מוצר נחות ורדוד במקרה הטוב, זה המקרה הטוב, נחות ורדוד, במקרה הגרוע מוצר שקרי ומסולף. אנחנו, שוב, למעט איים של, ואני אומרת את זה שוב כי חשוב לי להגיד שיש כתבים ועיתונאים מצוינים מהטובים שיש גם בארץ באותם ערוצים, אבל התפוקה שלהם והתוצרים שלהם הם לא הרוב. המוצר שאנחנו מקבלים מדי ערב במהדורות החדשות, ולא רק במהדורות החדשות, מהשעה 3 אחר הצהריים במשדרי האקטואליה האינסופיים שהם תחת הכותרת חדשות, המוצר הזה
הוא מוצר שיש בו כמה וכמה מחלות. החל מרדידות, אמרנו, ושטחיות, הרדידות היא בנושאים, הרדידות היא בצמצום הפריזמה, הרדידות היא בהזמנת הדוברים, שפעמים רבות הם דוברים מטעם, ולא אנשים שהם מומחים בתחום, או ולא מביאים קשת של דעות של מומחים בתחום. הרדידות היא פעמים רבות בבורות של המגישים, או של העיתונאים שעוסקים בנושא. אנחנו מוצאים עיתונאים או מגישים שיושבים ומראיינים אנשים על נושאים שהם לא בקיאים בהם, יושב המרואיין, ואם הוא גם לא מומחה, אז הוא בכלל מביא בהרבה פעמים מטעם איזשהו דף מסרים, ויש מהטלים בציבור במשך דקות ארוכות, ואין באולפן אף אחד שיקום ויגיד, רגע, סליחה, מה שנאמר כאן זה סילוף, זה עיוות מוחלט של המציאות. אנחנו רואים את התקשורת נופלת לספינים, למניפולציות בקלות רבה מדי. יש הרבה עיתונאים שבאים עם כוונות טובות, אבל יש מי שיודע איך לעשות עליהם מניפולציות. ואנחנו רואים, וזה תהליך ארוך שנים שאני תכף קצת יותר אפרט אותו, אנחנו רואים השתלטות על במות מרכזיות בתקשורת המרכזית, השתלטות מטעם. ממש אנשים שמושתלים בפאנלים, במהדורות, בעמדות, כוח עמדות מרכזיות. שנייה לפני שאני מרחיבה בנקודה הזאת, אני רוצה להתחבר לדברים גם שאמר קודם אלוף. הסיפור של התקשורת המסחרית מראש מביא איתו בעיות שאין בתקשורת ציבורית, כמו למשל, אני גדלתי, את העיתונות שאני למדתי, למדתי בכל ישראל. כל ישראל, רשת ב', מבחינתי זה אחד מגופי החדשות, זה המקבילה של ה-BBC הבריטית, מבחינתי זה אחד מגופי החדשות עם האתוס העיתונאי הכי נקי, הכי מקצועי והכי חזק. אני אתן לדוגמה את אריה גולן, שהוא מבחינתי מורה להתבונן וללמוד ממנו. אבל התקשורת המסחרית, המנוע שלה הוא מנוע אחר. יש בעלים, לאותם בעלים יש אינטרסים, לאותם בעלים יש לעתים גם אויבים, יש להם אינטרסים בעסקים אחרים, וכמובן שיש גם את המפרסמים, והאלוף נגע בזה, ואז אתה כן תעשה תחקיר על מי שמפרסם אצלך, לא תעשה תחקיר, ואם תעשה תחקיר, איך תיגע, תאבד אותו כמפרסם, זה הדברים שמסביב פלוס תרבות הרייטינג וההתחנפות לצופים, כלומר, כל החבילה הזאת כבר מראש מייצרת מוצר עיתונאי שהאתוס העיתונאי פעמים רבות נעדר ממנו לחלוטין, ואנחנו נשארים עם האינטרסים. ובאמת עלתה קודם הדוגמה של נושא הגז, שמכיוון שלתשובה יש מניות בחברת רשת, סליחה, קשת 12, השליטה בחברת החדשות, ראינו לאורך השנים או חוסר טיפול בגז, או אם יש טיפול בגז אז הוא מאוד רופף ומאוד לא נוקב, ואם כבר מישהו טיפל בגז זה היה דווקא נגיד ערוץ 11 שעשה, הקדיש לזה בזמנו, עוד בטרם היותו התאגיד אגב, רשות השידור עשו תחקירים על זה במבט שני וכו'. אבל חוץ מהבעיות האלה, שאלה בעיות צריך להגיד בעיות מאוד מאוד ותיקות, בתקשורת הישראלית בוודאי, ובכלל בתקשורת בעולם המערבי, הנאור, הסיפור של תקשורת מסחרית, כרגע כל מה שאמרתי, לא חידשתי כלום. זה לומדים גם, כשאני למדתי תקשורת לפני, לא זוכרת, בעידן הדינוזאורים אי שם, גם אז דיברנו על הדברים האלה. אבל יש תופעה ייחודית לישראל, שהתרחשה, נקרא לזה, בעשור האחרון, היא בטח התחילה קודם, היא מתלבשת על השיטה, אבל היא הקצינה, וההקצנה שלה זה מה שאנחנו מקבלים היום, את אותו מוצר נחות, רדוד במקרה הטוב, או שקרי, ממש שקרי ומסולף במקרה הרע. ואני מדברת על ההתערבות של נתניהו בנושא התקשורת. עכשיו צריך להגיד, אנחנו עכשיו נמצאים כשמתנהל משפט, ואני בין העיתונאים שמסקרים את המשפט הזה, מתנהל משפט שהוא לא רק משפט פלילי. תיקים 2000 ו-4000 הם תיקים שעוסקים בדינמיקה שבין השלטון לעיתון, כשהעיתון הוא הרבה פעמים גם הון. זאת אומרת, יש את הבעלים, אלוביץ', יש את הבעלים והמול, נוני מוזס, אנחנו רואים את עירוב האינטרסים, אנחנו רואים איך
כל הסיפור הזה מושך לכיוונים שבין זה לבין האינטרס הציבורי, בין זה לבין מוצר עיתונאי שעומד בסטנדרטים עיתונאיים, המרחק רק הולך ואנחנו כבר רואים תהום פעורה. עכשיו בעניין הזה אני רוצה להזכיר דברים שאומר ניר חפץ, עד מדינה, על דוכן העדים בבית המשפט, והוא מתאר איך נתניהו שתל אנשים מטעמו באמצעותו, ניר חפץ מעיד שהוא עצמו בעצם זה שעשה חלק מאותם מקרים, ועלו כל מיני דוגמאות, אני לא אכנס לשמות, אבל מספיק שאני אגיד כמה כלי תקשורת רק כדי שנבין, אנחנו גם כמובן מדברים על מה שקרה בוואלה, אבל גם על הכנסת אנשים מטעמו לתאגיד, גלי צהל, כמובן שיש את כל סיפור ישראל היום, כמובן שיש את כל סיפור ערוץ 20, ואני אומרת לכם שיש עוד, אנחנו רואים היום, מספיק להסתכל ב... ימים מסוימים ובשעות מסוימות בערוץ 13, זה לא עיתונות, זה משדר תעמולה, אגב, לא בשם גיוון של ימין, שמאל, שהוא בעיניי מבורך ורצוי, אלא תעמולה לטובת אדם אחד, וזה אגב ההבדל, האצטלה היא תמיד גיוון, האצטלה היא תמיד, לא היה פלורליזם עד היום, אבל מה שאנחנו רואים, זה הכנסה של אנשים כדי שהדבר יהיה לטובת אדם אחד, אנחנו רואים את זה גם בגלי צהל, שהיא תחנת רדיו במימון ציבורי, ואנחנו רואים את זה בצורה שוטפת, יומיומית, בשעות מסוימות, פשוט משדרי תעמולה, תחת הכותרת משדרי חדשות. עכשיו אני מספרת את כל זה, כי קודם בתחילת הדברים, במיוחד שלך בהקדמה סרג'יו, דיברת על הדירוג של ישראל שהוא לא משהו, ואמרת שיש לזה כנראה כל מיני סיבות. מה שאני מתארת כרגע זה חלק מהסיבות. העובדה שהתקשורת בישראל היא תחת השתלטות, וצריך להגיד, זה שבשנים האחרונות נתניהו שם את יעבו לתקשורת כי הוא הבין שזה מה שיעזור לו לבצר את שלטונו, זה לא אומר שזה לא יכול לקרות על ידי אנשים אחרים, וזה לא אומר שאין אחרים שיכולים או כבר עושים בזעיר אנפין, פשוט נתניהו מראה לנו באמת את, איך עושים את זה all the way, ובכל מקרה נתניהו מתיישב על שיטה שהיא כבר שיטה שהיא מחוררת, זאת אומרת הוא מנצל את כל החולשות, את האינטרסים של הבעלים, את התקשורת המסחרית שמחויבת יותר לכסף ומחויבת יותר לרייטינג ומחויבת יותר למפרסמים מאשר לאתוס העיתונאי, ואת העובדה שגם השידור הציבורי צריך להגיד, גם השידור הציבורי שאמור, אני מזכירה לכם, נתניהו סגר את רשות השידור, ואני הייתי בין האנשים שיצאו ומחו נגד זה, או סיקרו את המחאה נגד זה, ורבים לא עשו את זה, כי חשבו שרשות השידור יש איתה הרבה בעיות, במקום ללכת לרפורמה, במקום ללכת להבראה, הלכו וסגרו גוף עם אתוס מפואר, וגם עם בעיות שהיה צריך לתקן, ואנחנו היום רואים שיש התערבות פוליטית שנמשכת גם בגופים הציבוריים, וזה לא נקי כמו שהיינו רוצים לראות את זה. עכשיו, את כל זה אני שמה רגע, אחרי, זאת אומרת, זה התוצר, זה המוצר שמקבל הצופה היום בטלוויזיה, המאזין ברדיו, וחלק מהקוראים של העיתון, כמובן שצריך גם להזכיר בעניין הזה את ישראל היום, שמחולק חינם, ואנחנו למדנו בשבועות האחרונים במשפט נתניהו מפי ניר חפץ, שבעצם ישראל היום זה משהו שנתניהו היה, או איך הוא הגדיר את זה, לפחות מעורב בלהביא את שלדון אדלסון כדי להרים את כלי התקשורת הזאת. אז שמענו על יוזמות של נתניהו להקים כלי תקשורת, פוקס ניוז הישראלי, כל מיני יוזמות, ואנחנו רואים איך ערוץ 20 שהתחיל כערוץ מורשת, עשה הרבה הפרות רגולטוריות, בינתיים לנתניהו היה מנכ״ל משרד תקשורת, הדברים האלה עכשיו רק מתחילים להיחשף יותר ויותר חומרים מהחקירות של ניר חפץ, דברים מהעדויות שלו בבית המשפט, אנחנו רואים איך גם ערוץ 20 הוא בעצם התיק שעוד לא נחקר. אחרי ששמתי את כל זה, אני רוצה לדבר בדקות שנותרו לי על עיתונות עצמאית, כי משם אני באה. אז אני אמנם גדלתי בתקשורת המרכזית ולמדתי על המחויבות שלי לציבור להביא עובדות,
להביא אמת, להביא תמונת מציאות חדה וברורה כדי שלציבור יהיה באמת את חופש הבחירה, כדי שהדבר הזה שנקרא דמוקרטיה לא יהיה פסד, שהציבור יקבל תמונת אמת ואז יוכל לשקול את שיקוליו במי לבחור, מה להחליט, האם לצאת למחאה, כדי שהריבון יוכל לנהל אכן את ענייניו. אז אם ניקח לדוגמה את סיקור מחאת בלפור, אני, הכלי העיתונאי שלי זה הטלפון שלי עם המצלמה הזאת, ואני יוצאת איתו החוצה. ואת מחאת בלפור, למרות שבשלב מסוים כבר היו אלפים ברחובות, באזור בלפור, בכיכר פריז וירושלים, ובהמשך גם עשרות אלפים, לקח לתקשורת המרכזית המון זמן עד שהתחילה לספר את הסיפור המדהים הזה, גם כמובן של הגשרים, של עשרות אלפים והמאות אלפים אחר כך, של הגשרים בכל הארץ, של אזרחים שקמים לומר אמירה. עכשיו זה לא משנה כרגע מה התוכן של האמירה, זה משנה שציבור קם, מתעורר ויש לו מה להגיד. ובשידורים הראשונים שלי, בשבועות הראשונים, היה לי רייטינג מטורף בשידור חי בפייסבוק. ב-12 בלילה או 1 בלילה מצאתי את עצמי משדרת איך הפרשים של משטרת מחוז ירושלים עולים על המפגינים הצעירים או המכתזיות, ואני זוכרת את עצמי מעבירה את הכל בלייב ואומרת לצופים שלי, תעדכנו ברשתות החברתיות שיש פה זירת קרב, ובאותו זמן דממה בערוצים או שידור של איזשהו ריאליטי או שידור חוזר של משהו, אין כלום. ירושלים, מרכז ירושלים, סמוך למעון ראש הממשלה, מכתזיות, פרשים, עצורים בעשרות, והדבר הזה לא מועבר ולא מסופר, ולעומת זאת בערוץ הפייסבוקי שלי, אלפי צופים ב-12 ו-1 בלילה, וזה בשלב מסוים הגיע גם לשיא של 9,000 צופים אונליין ברגע נתון. בהמשך אותם סרטונים, אותם שידורים הגיעו גם ל-200 ול-300 אלף צפיות. זה כבר רייטינג של ערוצי טלוויזיה, וצריכה התקשורת לשאול את עצמה איך יכול להיות שטלפון אחד מצליח לייצר רייטינג כזה, עם כל הכבוד לדרמה ולהתרחשות וכו'. עולה כאן השאלה איך זה יכול להיות, ובהמשך מה שקרה זה שבגלל שהתקשורת גילתה שבעצם יש התרחשות ויש סיקור של זה, כן יש מישהו שמספר את הסיפור הזה של מי הם האזרחים האלה, מה הם, מה מניע אותם, למה הם מגיעים שבוע אחרי שבוע, למה הם עושים את הדרך הארוכה מהצפון ומהדרום, שעות כדי להגיע לבלפור, לא למצוא חנייה, שהשוטרים לא ייתנו להם להיכנס, והם בסוף יצליחו להיכנס, ואז עוד ירביצו להם ויעצרו אותם, ואז הם יגיעו שבוע הבא שוב. למה הם עושים את הסיפור, למה הם עושים את זה? הסיפור הזה בהתחלה לא סופר, אבל בגלל הרייטינג שהוא זכה לו בשידורים שלי, התקשורת התחילה לספר את הסיפור הזה. כמובן עד שלב מסוים, כמובן שהיו כוחות שפעלו כדי להקטין, כדי לשנות. אגב, זה הגיע לאיזשהו שלב שחדשות 12 באיזשהו שלב, באחד מהאירועים, לא היה להם צלם בשטח, והם ביקשו למשוך את הפיד שלי. אני בדיוק התמקמתי מלמעלה, צילמתי מן מכלאה שיצרו השוטרים על מאות מפגינים, וחדשות 12 כן כבר היו בשלב שפתחו אולפן שבו מדברים על הדברים, והם לקחו את הפיד שלי, זאת אומרת את השידור שלי, את התמונה שאני מצלמת באותו רגע. זה א', שיתוף פעולה מחמם לב ומקסים, אבל גם צריך להגיד, זה מראה שהתקשורת העצמאית, שהיא הולכת ומתפתחת, ואני בעניין הזה רוצה להגיד שיש היום כמה וכמה גופי תקשורת עצמאית מדהימים בישראל, העין השביעית, שקוף, המקום הכי חם בגיהנום, דמוקרט TV, ובטח שכחתי עוד כמה, ויש משהו במצפן העיתונאי שהתקשורת העצמאית משדרת, שמחזיר לתקשורת המרכזית את הזיכרון של בשביל מה בכלל התכנסנו, מה התפקיד, מה זה עיתונות, ומתוך כך איזה מוצר יקבל הצופה והמאזין. עכשיו, בעניין הזה צריך להגיד שבמשפט נתניהו יש את הסיקור של כלי התקשורת המרכזית וגם של העיתונים, ויש גם סיקור של כלי תקשורת עצמאים, עין השביעית ואני, מוצר על אותו דבר, אנחנו קבוצה של עיתונאים, אגב, עיתונאים מצוינים, יש תא כתבי משפט נתניהו שהוא מאוד סולידרי ומאוד מפרגן אחד לשני, ולכל אחד יש את התובנות שלו, לעתים יש גם שיתופי פעולה, אבל אם מסתכלים על בהחלטה המערכתית, האסטרטגית מלמעלה,
הסיקור בתקשורת העצמאית של המשפט, לדעתי, הכי חשוב שמתנהל בטח בשנים האחרונות, שהוא חולש על הרבה יותר מהשאלות הפליליות, עם שאלות ציבוריות כבדות משקל, עם שאלות דמוקרטיות, ממש השאלות הכי גדולות שלנו, אז המשפט הזה בתקשורת העצמאית, דווקא שם זוכה להכי הרבה הרחבה, הכי הרבה העמקה, הכי הרבה ניסיון לפענח מהם הדברים, שיח של מומחים שמתנהל דווקא בתקשורת העצמאית, ואנחנו מצד שני בערוצי הטלוויזיה, למשל המסחרית, שזה מה שרוב הציבור צורך, אנחנו רואים שם שאלות דלות, תשובות מעוותות, מטעם, בורות של עיתונאים ומרואיינים, וציבור מבולבל שמקבל מידע חלקי, מוטעה, מסולף, וכבר לא יודע מה יש, מה אין, מה האמת, מה השקר, ואני מציינת את העיתונות העצמאית במיוחד בגלל העידן שבו אנחנו נמצאים, בעידן הפייק ניוז, בעידן שבו כל אחד יכול לקום ולהגיד כל מיני דברים והמידעים מתגלגלים, יש משהו בעיתונות העצמאית, וכאן צריך להגיד, העיתונות העצמאית, האמון בעיתונאי נקנה לאורך זמן, וזה לא משהו שאתה קם בבוקר ומיד יש לך את זה, זה משהו שהוא נבנה לאורך זמן, יש מערכת יחסים בין העיתונאי, הרבה יותר ישירה, הרבה יותר מיידית, בין העיתונאי לבין האנשים שצורכים את החומרים שלו, והאמון הזה הוא משהו שנקנה לאורך זמן, ואנחנו רואים איך בזכות אותו אמון יש היום הרבה מאוד אנשים, ואנחנו ראינו את זה, סוגרים את הטלוויזיה, הפסיקו לצפות בחדשות, סוגרים את מהדורות החדשות, הרייטינג של מהדורות החדשות נמצא בשפל של, שלא ראינו כמותו. עכשיו, למה זה קורה? האנשים האלה הם לא בהכרח מסתגרים בבועה שלהם. יכול להיות שהם בוחרים להתחבר למהדורת דמוקרט TV. יכול להיות שהם בוחרים לצרוך את הסיקור של משפט נתניהו דרך העין השביעית. יכול להיות שהם בוחרים במסתורה מה לקחת, והם לא מוכנים להיות תחת הארטילריה של האינטרסים הזרים. לסיום, אני רוצה להגיד מילה על נושא המימון, על מודל המימון, כי כמו שאלוף אמר, יש חופש העיתונות נגזר קודם כל מחופש כלכלי, זאת אומרת אפשר להיות עם חלומות מאוד גדולים, אבל אם אין איך לממש אותם, אז אנחנו בבעיה. והיום המודלים של העיתונות העצמאית הם די בדומה למודל של עיתון הארץ של מנויים, זאת אומרת של אזרחים שמשלמים בהוראות קבע לגופי תקשורת שמאמינים בהם. ובמקרה שלי, משלמים לי בהוראת קבע, למרות שהמקרה שלי הוא יוצא דופן במובן שאני לא גוף, אני לא מערכת, אני עיתונאי אחד, עיתונאית אחת, ואזרחים רבים משלמים בהוראות קבע, סדר גודל של 1,000 איש, משלמים לי בכל חודש בהוראות קבע, כל אחד בסכום שמתאים לו, בסכום שמסתדר לו, מתוך אמונה שהדבר הזה, זה כל אחד משקיע בדמוקרטיה הישראלית, לא רק בשביל לקבל, אלא גם בשביל לחזק את הדמוקרטיה, ובשביל לחזק את המודל של העיתונות שמדברת אמת, שמדברת עובדות, שמדברת לעומק, שמדברת עם מומחים, שמפרקים את הסיטואציה, את הנושאים השונים, ובעצם שמביאה מוצר עיתונאי שהוא במינימום עונה על סטנדרטים עיתונאיים. היום זה כבר הרבה, רק לענות על הסטנדרטים. ומעבר לזה. עוד אולי מילה אחרונה וחביבה, כן, כבר מסמנים לי. אני חושבת שהחשיבות של, אנחנו צריכים לזכור שהדמוקרטיה נשמת אפה, זה לא רק להגיד חופש הביטוי, אלא זה החופש לחקור, זה החופש לברר מה האמת. ויש היום עלינו, על העיתונאים, אחריות לא רק לבוא ולהגיד מי אמר מה, הוא אמר, הוא הגיב, הוא ענה. האחריות שלנו היא לבוא ואשכרה לפתוח את החלון ולהגיד אם באמת יורד גשם בחוץ, ולא רק להגיד הוא אמר שיש גשם, הוא אמר שאין גשם. האחריות שלנו זה לפתוח את החלון ולהגיד אם יש גשם בחוץ, להביא אמת לציבור. ואני מקווה שהעיתונות העצמאית תמשיך ותגדל ולו כדי להיות מצפן לתקשורת המרכזית בעניין הזה. טוב, תודה רבה אורלי. אז יש לא מעט שאלות. אוקיי, אני חם טוב.
מה? כן, כן, טוב. בהחלט, בהחלט. אז הנה שאלה לאורלי. אני אקריא, זה הכי טוב, אני אקריא מה ש... מה ש אם הבן אדם היה בקהל, זה מה שהוא היה אומר, כן? אז אין... כן. את מכנה עצמך עיתונאית עצמאית, שמביאה לציבור. גם האמת היא בעיני המתבונן. ומה שאת מביאה הוא לא אותו הדבר שרואים באותו המקום, מטלפון של מישהו אחר שגם צילם. כן, האם, והנה עוד שאלה, בעצם אותה השאלה בניסוח אחר, אותו הנושא, האם את חשה וחושבת שהסיקור התקשורתי שלך משקף את האמת של הפרשות שמסילות את ישראל? האם את סבורה שאת חשופה לכל המידע הרלוונטי כדי לענות בכנות על השאלה? אז זה לא בדיוק אותו דבר, אבל זה שני פנים לאותה השאלה. זאת אומרת, בעצם האובייקטיביות שלך, כעיתונאית, לא אישית, אני שואל בתור עיתונאי עצמאי, כן? כן, כן. קודם כל, זה הרגע לחדד הבדל בין אובייקטיביות לניטרליות. מעולם לא התיימרתי להיות ניטרלית. אני גם לא חושבת שעיתונאים מחויבים לניטרליות, ואני אפילו מעדיפה עיתונאים לא ניטרליים, עם עמדה, עם אג'נדה. היא יכולה להיות מגוונת, אבל אתה יודע, בלבד שהיא תהיה מבוססת על ערכים שראויים נקרא להם, אבל אובייקטיביות היא הישענות על עובדות. עכשיו, אני לא מתיימרת להביא את כל האמת, לא מתיימרת לדעת בכלל מהי אותה אמת לגבי סיפור אחד או לגבי סיפור אחר, אבל אני כן לוקחת על עצמי את המחויבות להביא אמת, זאת אומרת להביא עובדות, להביא אמת עובדתית. כמובן שיכולות להיות עובדות שלא נכללו בתוך הפריזמה של הטלפון, כי אם בדיוק צילמתי איך פרשי מחוז ירושלים דורסים מפגינים שיושבים על הכביש וחוסמים באותו רגע על הכביש, אז בצד השני יכול להיות שיתרחש משהו אחר לגמרי שמספר סיפור אחר, אפילו נרטיב הופכי, אבל אני לא שם ואין לי את היכולת לספר את זה, אז אני לא מתחייבת לכל, ואני כן לוקחת אחריות לנסות להביא כמה שאני יכולה את העובדות הרלוונטיות לסיפור, ובמידה ואני מרגישה שהתמונה היא חלקית או שהתמונה היא לא מלאה, אז גם להציג את זה, או בכלל, בעיניי, כעיתונאי, אתה לא עולה עם סיפור אם אתה לא סגור שהוא סיפור, זאת אומרת שהוא נשען על העוגנים, אם לא הצלפת מקורות, אם לא הלכת ואת המסמכים רלוונטיים, זאת אומרת יש את הסטנדרטים העיתונאים איך להביא סיפור שמבוסס עובדות. בכל מקרה, האובייקטיביות שלי היא בזה שאני נצמדת לעובדות. האם יש דברים, האם העיתונות שלי היא עיתונות שהיא גם חותרת לשינוי? כן, אבל זה מאוד שקוף ומאוד ידוע. השינוי הוא שישראל תהיה כמה שיותר דמוקרטית, השינוי הוא שהתקשורת תשדר כמה שיותר אמת, השינוי הוא שהשלטון ישרת כמה שיותר את הציבור ולא את עצמו או את האינטרסים האישיים שלו, וכולי וכולי. אלה האג'נדות שאני עומדת מאחוריהן, ואני מאוד גאה לא להיות ניטרלית בעניין הזה. טוב, עוד שאלה. האם את נוקטת במהלך של צנזורה עצמית בגלל איומים או חשש מאיומים עלייך? אני לא נוקטת במהלך של צנזורה, זאת אומרת, א', היו לאורך הדרך גם בתקופת הגז וגם בתקופת סיקור מחאת בלפור, יש תמיד ניסיונות, באופן אישי לא צנזרתי את עצמי בנושאים האלה, יש נושאים שאני בוחרת בנקודת זמן מסוימת, לא לטפל בהם מסיבות שונות. אני לא קוראת לזה צנזורה עצמית, אני קוראת לזה שיקול דעת. אני בן אדם אחד. היכולת שלי להתעמק בכל הנושאים, או בכל העוולות, או בכל הדברים שנראים לי עקומים ושגועים, ואפילו קשים, ואפילו איומים, היכולת שלי כבן אדם אחד להתעמק, שהוא, אגב, האדם הזה לא הלך ולמד את כל התארים בכל התחומים, אז אני מוגבלת, אז אני ערה למגבלות שלי, אני ערה לאיפה אני כן יכולה לתרום, ואני כן עושה שיקול דעת איפה אני יכולה להיות הכי מועילה, ואיפה אני יכולה לפעול בצורה הכי מיטבית. זה לא צנזורה עצמית, זה בחירה ושיקול דעת לאחר הרבה מאוד מחשבה. אוקיי, אני אסיים בעוד משהו שאולי, את דיברת בסוף על התדמית שמייצר לעצמו עיתונאי עצמאי, אוקיי?
עכשיו, אז ישנה העיתונאי עצמאי שבעצם עובד לבד, והתדמית שלו זה מה שהוא פרסם וכם, איך אנשים מתייחסים לזה. לעומת זאת, ניקח עיתון כמו הארץ, או עיתון שיש לו, לא יודע, התחיל עם 80 עובדים, אני לא יודע כמה יש היום, אבל זה עיתון שבונה את התדמית שלו למשך הרבה זמן. איזה מודל ייצור תדמית יותר טובה? איזה מודל עובד יותר טוב? האם אני אסמוך יותר על עיתונאי עצמאי שאולי נשמע בסדר, אבל אולי הוא מביע את דעותיו, ואולי לא בדיוק תפסתי את הדברים הלא מדויקים או הלא נכונים שהוא אומר, לעומת עיתון שיש שם גוף גדול, שבכל זאת הרבה אנשים מעורבים, ואם אחד לא שם לב, אולי השני ישים לב שהדברים לא נכונים. אז על איזה, אני בתור צרכן של תקשורת, על מי אני צריך לסמוך יותר? על שנינו. אני אגיד לך מראש, אני ממליצה לך, קודם כל, אתה כדוגמה, אני ממליצה לך לצרוך יותר מכלי תקשורת אחד, אני ממליצה לך להרחיב את נקודת המבט שלך, אני חושבת שעיתון כמו עיתון הארץ, שהוא באמת פועל לפי סטנדרטים עיתונאים שצריך ללמוד מהם, זה מערכת יחסים מסוג אחד, אבל עיתונאי עצמאי מביא משהו אחר, וכמו שאמרתי, האמון נבנה לאורך זמן. עכשיו, יש הרבה מאוד אנשים שספציפית עוקבים אחרי העשייה שלי עוד מתקופת מתווה הגז, וראו אותי במתווה הגז מפרסמת טבלאות וגרפים, ואפילו עושה חישובים, אל תשאל, עם מספרים, ממש מספרים, אתה מחובבי המתמטיקה, עושה אפילו חישובים, וזה דברים אגב שאין בעיתונות, בעיתונות לא הולכים ואומרים הנה יש פה 600 BCM, רוצים לייצא מזה כך וכך אחוז, בסוף יישאר ככה, בכל שנה יש לנו תצרוכת ככה ובסוף אנחנו נגלה ששוב שדדו אותנו. את התרגילים החשבונאים האלה לא עושים בעיתונות אגב, אבל דווקא כן בעיתונות העצמאית. ומי שהלך איתי את הדרך הזאת ב-2015, ולא רק איתי אגב, עם עוד אנשים שפעלו אז בנושא ופרסמנו עוד דברים, מי שהלך את הדרך הזאת אז וראה שהחומרים האלה, אף אחד לא קם ומפריך אותם, לא מתגלה בהם טעות, הם עומדים יציבים, הם אחרי זה מגיעים לוועדת הכלכלה, ואין מי ש... הם פשוט עומדים ומחזיקים מים, אז ידע שאחר כך, כשב-2017 נדבר על תיקי נתניהו, ונדבר על מה קורה עם היועץ המשפטי לממשלה, ונדבר על פרשת הצוללות, ידע שיש כבר קרדיביליות, ידע שיש אמינות. ושוב, אפשר לבדוק אותי, הפרסומים שלי הם פרסומים שאני בודקת אותם, ומצליבה אותם, ומאמתת אותם, ולפעמים יותר מפעם ופעמיים ושלוש, רק כדי לתת לציבור מוצר שאני יודעת לעמוד מאחוריו. וזה משהו שאתה יודע, זה במסגרת מערכת היחסים הזאת, עם הצופים. טוב, אז לסיום, אוקיי, שאלה אחרונה, וסיום, בין כלי התקשורת העצמאים שהזכרת, לא היה אף כלי תקשורת ימני. אני לא מכירה כלי, אני מודה שאני כן מכירה עיתונאים שמגדירים את עצמם עיתונאי ימין, אני לא מכירה גוף תקשורת עצמאי ימני, שאני מרגישה שאני יכולה לקרוא לו לא שהוא עושה עיתונות. אני מכירה כל מיני גופים שמדווחים כל מיני דברים. זה לא בהכרח עיתונות, לפי הסטנדרטים שאני רואה אותם. אבל אני כן חייבת להגיד שיש, אני מכירה עיתונאים מהימין, חלקם גם חברים, חלקם עובדים במגוון כלי תקשורת, ושאני מאוד מעריכה אותם. ואני שוב אומרת, באופן אישי, אני הייתי מאוד מאוד שמחה לראות אנשים שהם עם תפיסת עולם פוליטית מגוונת מכל הקשת, אבל צריך לבדל את זה מאנשים שמגיעים מפוזיציה, מטעם אדם אחד ספציפי. אלה שני דברים שונים, ואסור לנו להתבלבל ביניהם. טוב, תודה רבה לך.